אבל כל מי שנמצא פה עכשיו יחד איתי, למחוא כפיים, קודם כל לאומני הרחוב שלנו. כולה, כולה, מגיע לכם. ויחד עם קשרי קהילה ועיריית אקו, אנחנו יוצאים ועושים פעילות הסברה למלחמה בקורונה. אנחנו מכאן מתפצלים לחמישה מוקדים. כל מוקד נגיע למרכז המסחרי, נשמח את תושבי אקו, נחלק סולטניות, נחלק חומרי הסברה למלחמה בקורונה, נגיד להם לעטות מסכות. ותודה לכם שנרתמתם והגעתם, אז אנחנו מודים לכם, אוהבים אתכם, מחזקים אתכם, ובואו נעשה שמח. תזמין את הוויג'ל, הנה מה?